בזאת סיימנו את האור פנימי. סיכום. מה למדנו היום? בשיעור מספר 69, עמודים אלף תף למד ג' אלף תף למד ד', וגלשנו לתף למד ה' קצת, כי עמוד קצר שמסיים את האור פנימי. מה למדנו היום? למדנו היום על התיקון היוד ג', תיקון מאוד מיוחד. הוא התיקון של המלכות של כל התיקונים. כמו שראש, יש לו זכר ונקבה. ככה גם פה יש עניין של זכר ונקבה. שני תיקונים עיקריים, אחד מבטא את צד הזכר ואחד מבטא את צד הנקבה. בתיקונים, אחרי תיקונים הראשונים, תיקון החטא מהווה את צד הזכר. הוא מרכז את כל תיקוני הזכר. ותיקון הי"ג מרכז את כל תיקוני הנקבה, אבל היות ותיקון הי"ג מקבל מתיקון הזכר, לכן הוא כולל את כל הי"ב תיקונים. שהיא צד הנקבה, שכוללת גם מה שמקבלת מהזכר וגם מה שיש לה מצד עצמה. מי הם התיקונים האלה? אומר התיקון הי"ג הוא נקרא כלל. בגלל שהוא כלל, אז הוא, אין לו איזושהי פעולה מיוחדת משל עצמו, אז בהיותו כלל הוא מוסתר. ומי הוא? הוא המזל התחתון. המזל שמתפשט מלמטה. שהוא מוסתר, הוא מתפשט מלמטה, ומלמטה הוא מתפשט עד הטבור. מזל העליון הוא מזל של כללות השערות נמשכות מחוכמה. למה מחוכמה? כי תמיד השיער נמשך ממקום של הערה. עכשיו, כשאנחנו מדברים, על המקום של הערה בזקן, אז צריכים מקור הערה בתיקוני הזקן. אז מה מקור ההערה שיש בזקן? מקום שפנוי מסערות. איפה ראינו בתיקונים, בחטא התיקונים הראשונים, מקום פנוי מסערות? עיקר המקום הפנוי מסערות שגילה את הערת החוכמה, זה בית התפוחים. הרי לך עוד מקומות פנויים, איזה? האורך העליונה והאורך התחתונה. אז גם זה היה גילוי, נכון. זה נכון, אבל הגילוי של האורך היה רק מבחינת גר, אבל של מבחינת העיבור. ובחינת האורך התחתונה היה רק השלמת כלים. רק הגילוי של אור חוכמה ממש, בגדלות, היה בית התפוחים, תיקון הזין. אבל כן, רק מבית התפוחים של תיקון הזין, שהם פנויים מסערות, אז התגלה הזקן, המזל העליון, שמתפשט למטה. שזה הוא מזל אחר. אז ממי, מה המקום הפנוי שמנו התגלה תיקון היוד ג' הפה, שהוא תיקון היוד ב'. מה ההבדל ביניהם? ההבדל הוא גדול. ההבדל הוא שבית התפוחים בסוד חוכמת אדם תאיר פניו, שזה מדרגת חוכמה, זה גילוי של חוכמה. והפה שהוא לרוחב הוא דווקא גילוי החסדים. מה זה גילוי החסדים? שההערה שהאירה שם היא דווקא הערת החסדים. ולמה? כל אחד מקבל מהמקור שלו. מה המקור של תיקון החטא, של תיקון הזין? הוא קיבל ממוח הסתימה, מוח הסתימה זה חוכמה. וגלגלת, היה שם רק חפץ חסד. אז כל ההערה שיש שם, מבחינה שכנגדו, היא של חפץ חסד. לכן גם הפה הוא מבחינת חסדים. יש בזה עוד הרבה מה לדבר, כי יש פה הרבה תנועות שהוא לא דיבר עליהן כאן. כי אנחנו רואים שבית תפוחים דווקא התפשטו למזל העליון שכל כולו חסדים, שזה מנחת הבושם. אז מה התפקיד הזה של תיקון היוד ג'? הוא המזל התחתון שכולל את שניהם.
והיא משפיעה, מזל היו"ד ג' זה המקום שדרכו משפיעים לתחתונים. למי לתחתונים? למשטח, התריך אנפין. לכאורה היה יכול לתת לאבא ואמא, שהם המדרגה התחתונה מריך אנפין, דרך הפנימיות של המדרגה, אומר לו, דרך הפנימיות אי אפשר לתת. למה? כי אם ייתן דרך הפנימיות, זה יצטרך לתת על צמצום א', וזה אסור. בגלל התיקונים, יצאו בחינת צהרות. ו... שואלים, אמרנו שמבית התפוחים התגלה המזל העליון היו"ד ג' לא, לא ככה, מזל הזין אחר כך אמרנו שמנו התגלה תיקון החטא כן, לא ככה מבית התפוחים שהוא תיקון הזין יצא המזל העליון שהוא תיקון החטא מתיקון היו"ד ב' שהוא הפה, הפנוי משערות יצא התיקון היו"ד ג' אבל בגלל שתיקון היו"ד ג' הוא צד המלכות, צד הנקבה, ותיקון החטא, שהוא המזל העליון, הוא צד הזכר, אז תיקון היו"ד ג' זה, שהוא המזל התחתון, הוא מקבל את כל התיקונים אליו, כי הוא הכלל של כולם. אבל אם מסתכלים עליהם בפרטים, אז היו"ד ג' מקבל מהי"ד ב' שהוא הפה, שפנו משערות, ותיקון החטא שהוא המזל העליון, הוא מקבל מבית התפוחים שהוא תיקון הזין, שהם פנויים משערות. עוד למדנו שהתיקונים הספירות נקראות בשם ימים. מכיוון שהם יצאו רק פעם אחת בראש דאריך בתחילת אצילותם ולא יצאו עוד פעם בשיטה אלפי שני אותה בחינה של הבחינות של אריך אנפין שבעצם יצאו בזירה אנפין אבל לא יצאו עוד ואז הם יצאו מסוד צהרות אז הם נקראים ימי קדם למה? כי הם לא נכללים בשיטה אלפי שני אבל מה שיש בזיר אנפין שאחר כך יגלה חוכמה לתחתונים ויבוא לעשות תיקונים, נקרא ימי עולם. ובנקודה הזאת כדאי להבהיר משהו. אולי נגיד את זה רק על דרך הסיפור בהתחלה. הרבה אנשים אוהבים היסטוריה, אבל זה ימי קדם. צריך להפסיק עם כל התכונה הזאת של להסתכל על ההיסטוריה ולהסתכל לא על ימי קדם, אלא להסתכל על ימי עולם. מה זה ימי עולם? מה שאתה בא לפעול כדי לתקן. וימי קדם, לא להסתכל עליהם, אבל לדעת שהם רק השורש, אבל הם רק שורש שאתה עוד לא יכול לחיות אותו. מה אתה כן יכול לחיות? את הימי עולם. ימי עולם הם התיקונים של הזעיר אנפין. כל מה שהזונדה הצילות באו ומקבלים את ההערה, זה כדי לעשות תיקון ולנקות את כל מה שיש בשבירת הכלים ובחטא דם הראשון. איך? על ידי עליית מן של נשמות צדיקים. והם נקראים ימי עולם. למה צריך את העולם? למה צריך את ימי עולם? כדי לתקן. לא כדי ליהנות. הימי קדם זה דווקא כדי ליהנות. רק אי אפשר ליהנות בהם עד שלא נתקן את הימי עולם. לכן המזל ונקה הוא מזל שמציין את ההישארות שלו עד שננקה. איפה הוא נקרא אבל ונקה? שזה התפקיד של לנקות? בזעיר אנפין, נכון? בזעיר אנפין הוא נקרא ונקה. ולכן התפקיד שלו, של היו"ד ג' הוא כל הזמן לעורר לניקיון פנימי מתמיד של האדם. ואיך הוא נקרא במיכה, בעריך אנפין? מימי קדם. ולכן כל אחד צריך לראות, כשאתה מסתכל על השורש, אז אתה אומר, השורש הזה, אני מבין, יכול להבין ממנו, זה כמו שאני מסתכל עליו, על ימי קדם, ומבין מה השורש של המוחין. אבל בפועל איך צריך להתנהג,
זה לנקות. ונקה. שהוא הכלל של כל התיקונים. שמה באנו לנקות? את הבעלמה תקבל את כל מה שהיה בשבירה. ובזה, ברוך השם, סיימנו את האור פנימי של חלק י' ג'. זה משמח מי שלמד. סיכום בנקודות. סיכום בנקודות של חלק י' ג' שיעור 69 עמודים 1000 תפלמד ג' תפלמד ד'. נקודה ראשונה. היום למדנו על תיקון י' ג' שנקרא מזל התחתון, ובמיכה נקרא מי ימי קדם, ובזירה, לא במיכה, בערך אנפין נקרא מי ימי קדם, ובזירה אנפין נקרא ונקה. נקודה הבאה. תיקון היות ג' הוא צד הנקבה של כל התיקונים כנגד תיקון החטא שהוא צד הזכר של התיקונים. בהיותו בחינת הנקבה הוא כולל את כל התיקונים שיש מעליו וגם את התיקונים של הזכר שממנו מקבל את הנקבה. יוצא שהמזל היו ג' הוא הכלל של כל התיקונים. נקודה הבאה. בתיקון היו ג' אין פעולה מכיוון שהוא מבחינת כלל. נקודה הבאה. תיקון היו ג' נובע מהפה שפנוי מסערות שהוא כולו חסדים. לכן אין גילוי חוכמה במזל ונקה. והיות וכך, אז יש שם רק מבחינת וק ולא גר. כי הסערות שבאו מאור חוזר של מדרגת חוכמה, הם בווק אם אין להם חוכמה. נקודה הבאה. תיקון אחד נקרא ימי, תיקונים של ערך אנפין נקראים ימי קדם, ותיקון של ערך אנפין, תיקון יוד ג' צד ערך אנפין נקרא ונקה. תיקון יוד ג' צד ערך אנפין נקרא ונקה. נקרא ימי עולם, סליחה, לא ונקה, מה אני אומר? עוד פעם, תיקונים תיקון היו"ד ג' של ערך אנפין לא רציתי לדבר על זה. מה? ככה תכתוב. תיקונים דרך אנפין נקראים ימי קדם. התיקונים שנמצאים בזירה אנפין נקראים ימי עולם. יום נקרא גילוי. גילוי השורשים נקרא ימי קדם. גילוי העולם הוא מצד זעירה אנפין שממנו צריכים ללמוד איך להתנהג בעולם. והכלל של התיקונים הללו הוא ונקה, שזה עיקר התפקיד כאשר נפגשים עם העולם, לראות כיצד אפשר לנקות את כל הבעל מנת לקבל
שהוא נחשב ללכלוך, וכשנסיים לתקן, אז נוכל לעשות את הזיווג על בחינת החוכמה. ואז יהיה התיקון השלם. ולא יצטרכו יותר את שערות הזקן. נקודה הבאה. אותם אנשים שלא רוצים את שערות הזקן, הם מעוררים את הרצון למטרת הבריאה לפני תיקון הבריאה. וזה חטא שוודאי שעשו. והופך להיות כאין פשע. עד כאן היום, תודה.